אז מה קורה עושים? כאן אייל, והיום אנחנו בסרטון חדש של ספיידרמן. אז היום אנחנו בסרטון מאוד מיוחד לכבוד ספיידרמן ווי הום, שיצא לפני בערך נראה לי חודש, וסוף סוף אפשר לצפות בו בקולנוע, ובקרוב גם נוכל לצפות בו בדיסני פלוס אני מניח, וגם בטח בנטפליקס גם, אבל זה ייקח עוד איזה חצי שנה. אז קודם כל, לפני שאנחנו נתחיל בסרטון, בסרטון הזה אנחנו נדבר על הסיכויים ומה הולך לקרות בספיידרמן 4, כאילו הספיידרמן של טום הולנד 4, ואולי גם יהיה ספיידרמן המופלא 3, על זה אנחנו כבר נדבר אחרי. אז אזהרת ספיידרים חריפה לספיידרמן No Way Home, ואנחנו כבר מתחילים. אוקיי, אז בואו נדבר על השלושה ספיידרמנים. אז קודם כל יש לנו את אנדרו, טובי וטום הולנד, ואני הייתי כל כך משוגע כשאני ראיתי אותם על המסך, וזה היה מטורף. כשהלכתי לראות את הסרט, היה לי כזה ספק כזה שאולי הם לא יהיו בסרט, ובסוף הם כן היו, אבל אין לי יותר מדי זמן לחפור על זה, כי יש לנו עוד כל כך הרבה נושאים שאנחנו צריכים להספיק לדבר על זה, כל זה, וזה צריך להיות יחסית לא כזה ארוך, כי אנחנו רוצים שזה יהיה קצר. אז בואו נתחיל עם התיאוריה של ספיידרמן המופלא 3. אז יש לנו את אנדרו גרפילד. אנדרו גרפילד הוא אחד הספיידרמנים הנורא אהובים. אני אישית מעדיף את טום הולנד, כבר ראיתם בסקירה שלי. אבל אני בהחלט מבין איך הם אנשים אוהבים את אנדרו גרפילד. יש לו דמות טובה. העלילה שלו בספיידרמן 2, כל הדברים האלה באמת גרמו לו להשתפר. ובאמת שנתנו לו דברים מאוד מאוד חשובים. ודברים שקשורים לחיים טוב. אני אגיד לכם מה, בספיידרמן המופלא 3, כאילו על ספיידרמן המופלא 3 אני כן חושב שהם יעשו אותו עם אנדרו גרפילד וכל זה. עכשיו יש תיאורית עכשיו שספיידרמן המופלא 3 יקרה עם אנדרו גרפילד, אבל הוא יהיה מבוסס נגד ונום. עכשיו זה די נחמד, כי קיבלנו רפרנסים שהוא לא נלחם נגד שכל אחד מהם נלחם בסוג של כאילו חייזר, כי טובי מגווייר נלחם בוונום, ספיידרמן שלנו נלחם בתאנוס, והוא לא זכה להילחם בשום דבר חוץ מאיזה ריינו, שהאמת שדי אהבתי את הבדיחה הזאת. אז יש מצב שהוא יילחם בוונום, אחרי הסצנה שראינו של אחרי הכתוביות, שוונום משאיר את הסימביות וכל זה, אז יש סיכוי שהם כן יילחמו אחד בשני. גם הוציאו אשטג באינסטגרם, יש כמה אנשים שפתחו אשטג של אשטג bringing back to אנדרו גרפילד, שהם רוצים להחזיר את אנדרו גרפילד, ואולי אולי אולי יקשיבו להם ויתנו להם ויחזירו את אנדרו גרפילד, ויהיה לנו ספיידרמן המופלא 3, ואני אשמח מאוד לראות את הסרט הזה. אני לא חושב שהוא יתקשר ל-MCU, למרות שאני חושב שהם יחזירו את טובי ואנדרו הרבה ל-MCU כבר. לפחות בזמן הזה, כאילו, בגלל שהמולטיברס פתוח וכל זה, אז הם יכולים להיכנס ולצאת וזה לא ייצור שום בעיות. אז אני מאוד מקווה שנראה אותם בהמשך הזה. ושאולי בסוף הם אפילו יתקעו אצלנו, עדיף. בואו נעבור קצת, נראה לי, לספיידרמן 4 שלנו, שיש לנו אישורים רשמיים שהסרט כבר יקרה, אוקיי? לא בטוח שהוא יהיה המשך של הטרילוגיה של הום, כאילו, כי יש לנו... הוא יהיה אולי יפתח טרילוגיה חדשה, אבל ספיידרמן של טום הולנד הבא יהיה, אוקיי? קווין פייגי יישאר את זה באחד מהרעיונות שלו, אז יש לנו כבר על 100% ספיידרמן 4. עכשיו בואו נדבר קצת על הנבלים. אני יכול לחשוב ואני יכול לראות איך סקורפיו נכנס לתמונה, בגלל הסצנה שאחרי הכתוביות שהיה בסרט של השיבה הביתה, אז ראינו שסקורפיון קיים ב-MCU, לא ראינו אותו יותר מזה, ואני כן חושב שזה איכשהו יתקשר, אז יש סיכוי שזה באמת יעבוד טוב. אני גם, היה לי איזה תיאוריה פה, אני אומר פה 4 תיאוריות של נבלים שיכולים להיות, אין לי שמץ שמוצר, אבל הם יהיו סיניסטר סיקס, לא יודע. יכול להיות שזה יהיה הארי אוסבורן, כי כולם יודעים את... איך קוראים לו? למבה אחרי שם שלו.
את, את הגרין גובלין, אז שהוא כמו ארי אוסבורן, הוא כמו נד של ה-MCU, והוא סוג של גרין גובלין. ואני כן חושב שארי אוסבורן יכול לעשות עבודה מאוד מאוד טובה בתור הגרין גובלין, ואני לא יודע איפה ארי אוסבורן נמצא ב-MCU, ואם הוא נמצא. סתם זורק להעביר שגם גווין סטייסי יכול להיות קשורה לזה איכשהו, אבל של ה-MCU שלנו, של המרוול סינמטיק יוניברס שלנו, ולא של כל השאר. ומעניין איזה, איפה הם נמצאים אצלנו. גם יש לי תיאוריה שזה יכול להיות בכלל ההוב גובלין, כאילו נד. שבגלל שנד בסופו של דבר לא יודע מי זה פיטר פארקר, וספיידרמן עשה בחירה חכמה בסוף הסרט שהוא בחר לא, לא להציג את עצמו ולא להציל את עצמו, כדי כאילו שלא, שהם לא ידעו מי הוא. אז יכול להיות שהוא פשוט יכעס עליו על דברים שהוא ביצע, וכי יש להם היסטוריה משותפת של ספיידרמן ונד, ויכול להיות שאיכשהו אחרי שדוקטור סטרנג' מחק לו את כל הזיכרון יכול לקרות איזה משהו מאוד מעניין, ואני אשמח לראות אותו בתור האופ גובלין. אבל זה כבר, אנחנו לא יודעים אם זה יקרה. יש לנו קצת על MJ, שהיא בכלל מישל ג'ונסון, נכון? לא יודע, אבל באמת שזה נראה שיאללה, שסוף סוף נתנו לדמות הזאת באמת שם, והיא לא רק MJ, והיא לא מרי ג'יין, כמו שהיה לנו בטרילוגיה של סם ריימי. וזה סוף סוף כאילו יש לנו דמות שהיא רשמית MJ. עכשיו, אני לא יודע איך, אבל MJ יש את השרשרת, זאת אומרת שאיכשהו היא קשורה לסיפור ולעלילה שהייתה, אז היא מתישהו פגשה את ספיידרמן. אני לא יודע מתי, אבל יש סיכוי שמתישהו היא פגשה אותו וזה ממש שינה את כל העלילה, ואני לא יודע איך זה יכול לקרות ומה קרה שם, אבל זה מאוד מאוד חשוב, ויש סיכוי שנפגוש ממש ממש בקרוב את MJ. וזהו, זה הסרטון להיום. אם אהבתם, אל תשכחו לעשות לייק. אם אתם רוצים עוד סרטוני ספיידרמן ודברים ועדכונים וכל הדברים האלה, תלחצו על הלייק. אם נגיע ל-20 לייקים, אני כבר אעשה לכם חלק שני לסרטון הזה. וזהו, ביי ביי.